והזמן לישון. כתבה ריקי זקן. והזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. בחדר מחכים הבובות, הקוביות והדובונים. לילה טוב אומרים. בחדר הצעצועים הלכו לישון. זה הזמן הכי נכון. זה הזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון. נשירה עכשיו על ירח, על כוכב. נשיר שיר קטן, נשיר שיר חלש. נבמבם ונרדם. זה הזמן הכי נכון ללכת לישון. בוא נדובון, נלך לישון.